היי לכולם, לפני כמה זמן שלחתי לכם קובץ במתנה של תיאטרון סיפור איך שאני הייתי מעבירה אותו, מבוסס על הספר שאול החתול, אני צועד בנעליים לבנות. בחרתי את הספר הזה כי הוא בדיוק ייצג כל מיני דברים שאני אוהבת. א', יש לו מסר נורא נחמד. לא חשוב על מה אתה דורך, העיקר שתמשיך בדרכך ותשאיר את שירך. וזה מסר חמוד, אני מאמינה בו. אבל היה בו, בתוך הטקסט הרגיל שמועבר לילדים, גם עוד כל מיני קריצות לנו המבוגרים. למשל, יש פה את הנעליים האלה, שלפחות אני שמעתי שרק אנשים מאוד מסוימים זורקים נעליים בתוך כאלה למעלה. וזה מתחבר לדמות של שאול, שהיא קצת, איך לומר, אני לא יכולה להיות בטוחה, אני לא רוצה סתם להאשים את שאול, אבל לי נראה שהוא לקח משהו. כי הוא במצב רוח מאוד טוב, אם אתם מבינים על מה אני מדברת. מאוד טוב. למשל, פה הוא נורא שמח, והוא עם הגיטרה, ופה הוא דורך על טוטים. עכשיו, הנעליים היפות החדשות שלו הפכו לאדומות. האם שאול בכה? מה פתאום? פתאום הוא שזה דווקא כיף. הוא נורא זורם. הוא בכלל עם אופניים ואוטו אדום. הוא מגניב. אחר כך פה הוא עם החמניות, הוא דרך. הם הפכו להיות כחולות. אבל שאול, הוא זורם. הוא מתחיל לשיר, הוא אומר, מגניב. הכל הוא רואה כאילו נורא חיובי. הוא מאוד זורם, אם אתם מבינים למה אני מתכוונת. הבן אדם כאילו במצב רוח מאוד טוב. כאן הוא דורך על בוץ. זה חום. הוא אומר, אדיר. בקיצור, אני החלטתי שהוא ככה קצת מסתול. אבל הכל סבבה כי הוא זורם, והמסר שלו נורא חמוד. אבל שימו לב מה אני עשיתי עם הילדים בהקשר הזה ועם המסר הזה. אני גם החלטתי לעשות סיפור בתוך סיפור. מי שהייתה או היו בהשתלמות שלי שעשיתי לפני שבוע, אני הסברתי מה זה העיקרון של סיפור בתוך סיפור, הדגמתי את זה במקום אחר, אבל אני אראה לכם את זה גם פה. אז קודם כל מה שעשיתי, לקחתי... שוב, עבדתי עם מישהי אמנית שקוראים לה דנוש, ולקחתי, והיא הכינה לי את שאול החתול. שלום, אני שאול החתול, ואני גם עושה אותו קצת שמח וזורם. עכשיו, שאול החתול יש לו 4 רגליים, ואני אראה לכם אביזר מה עשיתי. אבל עם שאול החתול, קודם כל, בגלל שהרבה ילדים מכירים את שאול החתול, אז במקום להתעלם מזה, אני מנצלת את זה. ואני אומרת להם, יש לי תיק גדול עם כיסים, ואני אומרת, היום אני הולכת לספר לכם סיפור על מישהו שצועד, ויש לו נעל אחת בצבע, מה הילדים אומרים לי? לבן! ועוד נעל בצבע לבן, הם רק רואים את הנעליים. ועוד נעל בצבע לבן, יש לו 4 נעליים לבנות על הרגליים, חדשות, מכירים מישהו שיש לו נעליים לבנות חדשות? נגיד הם יודעים, יופי, הם לא יודעים, והוא גם מיילל. נכון, חתול. אני שאול החתול. ואז אני עושה סבב עם שאול החתול. עוד דבר שחשוב לי, טוב, אז אתם יודעים, אני אמשיך ככה לפי הסיפור. אחר כך שאול מספר שהוא מאוד מפורסם כי כתבו עליו ספר, אני מראה את הספר ואני מתחילה לספר. כשאני אומרת ששאול צעד, אני משתמשת ביצירה מוזיקלית, אני חושבת שקוראים לזה של ון גוליס, שזה, אני, מה שיפה זה שאני משתמשת בה גם לסיפורים אחרים. אז הילדים שבגנים שלי כבר מכירים את היצירה הזאת, ויש לה תנועות, ויש לה ריקוד, ויש לה בום. אז הם יודעים אפילו איך לרקוד, אז אנחנו ביחד צועדים. אני אוהב לצעוד בנעליים לבנות, בנעליים לבנות, בנעליים לבנות. אני אוהב לצעוד בנעליים לבנות, בנעליים, אבל פתאום אני צועד בתוך ערימה ענקית של ילדים. משהו אדום, פרי אדום, שיש לו נקודות שחורות. מה זה? אם יהיה שקט, עוד רמז. והאריה מאוד אהב אותו. נכון, תותים! ז'פ! ואז במנגינה, בדיוק בטיימינג הנכון, בדיוק בבום של המנגינה הזאת, אני זורקת את הגיגית הזאת. ואז אני אומרת, שאול דרך בתוך ערימה ענקית של תותים. תגידו ילדים,
תותים, זה רך או קשה? אם דורכים על זה, חלק יגידו רך, חלק יגידו קשה. אני אגיד, בואו נרגיש. ובאמת, אפשר פה להרגיש, כי מתחת, מה שהכנסנו זה... הנה, הרבה כאלה שזה מקוטנה, ואז אם נוגעים בהם, זה בדיוק נותן את התחושה הזאת. אז כל ילד מושיט את היד ונוגע ומרגיש. ויכול להיות שבקיץ אני אתן להם לדרוך על זה, אני צריכה לחשוב. שוב, אם הם יהיו כאילו נראים לי נקיים, אז כן, אם לא, אז לא. אז אני אתן להם להרגיש עם הידיים. בקיצור, הם מרגישים את זה, ואז מחליטים שזה גם רך וגם קשה. ואז אני מכניסה את שאול החתול, וחוזרת על הטקסט. שאול החתול דרך בתוך הרמה ענקית של תותים. ובאיזה צבע נצבעו נעליו? שימו לב, בגנים מאוד קטנים הם לא יגידו אדום, רק מי שמכיר את הספר. אז אני אגיד, אם הם דרכו על משהו אדום, אז למה יהפכו הנעליים? אדומות. ואז אני מלבישה לו נעליים אדומות, אוקיי? פה אני אדגים רק באחד. ככה, לכל הרגליים. ואז אני אגיד, האם שאול התחיל לבכות? שאול בכה? מה פתאום? מה? לא בכיתי? מה פתאום? הוא המשיך בדרכו ושר את שירו. עכשיו ראיתם מה עשיתי? עשיתי פה כפילות. בספר כתוב שהוא היה שמח, ואני החלטתי קצת לעשות את זה יותר מצחיק. למה? כי אותי זה מצחיק. ומי שהיה בהשתלמות יודע מה זה אומר אותי זה מצחיק. זה עיקרון שאני משתמשת בו שוב ושוב ושוב. עכשיו תראו כמה זה נחמד. ילדים שמכירים את שאול החתול ואני מתחילה, הם אומרים לי, מה פתאום? אז אני אומרת, לא? נכון, מה פתאום? ובעצם הם אלה שהובילו אותי לזה שהוא לא בוכה. ילדים שלא מכירים אומרים, הוא בכה? כן, הוא בכה. ואז אני כאילו עושה איזשהו משחק כפול. הוא בוכה, ואני כאילו הדמות הדידקטית אומרת, מה פתאום? ואז הוא מסתכל עליי, לא? לא! נכון. הוא המשיך בדרכו ושר לו את שירו. אני אוהב לצעוד בנעליים אדומות. נכון, וככה אנחנו שרים. אותו דבר נחזור על זה, רק שפעם אחת נעשה עם זה. פעם אחת נעשה עם הגיגית הזאת שיש בה אוכמניות. עכשיו, מה זה אוכמניות? אנחנו לקחנו, אני אראה לכם תמונה של מה זה באמת, אבל זה מין כאלה קלקרים עם צבעים, וזה נורא נעים לגעת בזה, וגם זה רך וקשה. אחר כך באותה צורה, וכל הזמן יהיה את הדבר המצחיק הזה שהוא יתחיל לבכות, ואני אגיד מה פתאום וכל הדבר הזה. ועוד שינוי זה ש... נלביש לו נעליים כחולות ונעליים חומות, ולפעמים אני אתן לילדים להלביש, זאת אומרת כל פעם ילד אחר ילביש. בבוץ יש לנו את זה. שוב, אני עושה סבב ומרגישים את ה... בוץ הרך, ובסוף הוא נפל לתוך גיגית מלאה במים. ולאיזה צבע הפכו עכשיו נעליו? כל פעם שיש באמת שאלה, להדגיש את זה, באיזה צבע עכשיו הפכו נעליו? ועכשיו הילדים חושבים, אם הם מכירים, הם יגידו לי. אבל אם הם לא מכירים, הם צריכים לחשוב, והם לא תמיד יודעים. ואז אני אומרת להם, בואו תראו. כל החומים וכל הכחולים וכל האדומים ירדו, ובאיזה צבע הפכו שוב נעליו? נכון, לבנים. אבל עכשיו הם היו רטובים! האם שאול החתול התחיל לבכות? כן, כן! מה פתאום? מה לא, אבל זה רטוב! לא, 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 מה פתאום? הוא המשיך בדרכו ושר את שירו. איזה שיר עכשיו הוא ישיר? זה אני אשאל ילדים גדולים. אני אוהב לצעוד בנעליים רטובות, בנעליים רטובות, בנעליים רטובות. אני הולך... וככה אנחנו נשיר. ואני אמשיך את הטקסט. שימו לב שאני לומדת את הטקסט בעל פה. עוד דבר שאני עושה בתיאטרון סיפור הזה, ומי שקיבל את הקובץ
יודע שאני המלצתי לעשות את זה, זה שבשלב הזה שאול אומר לי, לא, אי אפשר. אי אפשר! אני רוצה שהיא תראה את גלגל שאול. מה זה גלגל שאול? מי שמע על גלגל שאול? גלגל שאול? קצור, אני שמה משהו עגול בגן ואומרים לי, הנה, הנה, הנה. ואז אני מראה את זה. אוקיי? עכשיו, יש לזה רצועות. והלבשתי עליי, הכינה לי את הדבר המקסים הזה דנוש, בעזרת נגר. ומה שאני אוהבת זה שיש כאן ממש המחשה. עם הילדים אני ככה מושיבה אותם קרוב ומראה להם. אז בוא נראה, שאול החתול צעד בנעליים לבנות ושר את שירו, אבל פתאום הוא נתקל בערימה ענקית של... מי זוכר? תותים! ובאיזה צבע נצבעו נעליו, בואו נראה. רגע, הפוך. תראו, תנעל הראשונה, היא נצבעת באיזה צבע? אדום. וופה! והנעל השנייה באיזה צבע? אדום. והנעל השלישית באיזה צבע? אדום. וגם הנעל הרביעית? כן. ואז הוא המשיך ללכת ושר את השיר, ואז הוא נתקל בערימה של אוכמניות. שכחתי להגיד לכם שילדים לא יודעים מה זה אוכמניות. אז כשאני מספרת על האוכמניות, אני מראה להם תמונה של אוכמניות. בדרך כלל הם אומרים לי שזה ענבים. ואני אומרת, זה דומה לענבים, זה מרגיש כמו ענבים, אבל זה אוכמניות. תגידו אוכמניות, כי הם לא כל כך מכירים את זה. אז אני מראה להם דברים שאני יודעת שהם לא ידעו, אז אני אראה להם מה זה. ואז הוא דרך בערימה ענקית של תותים, אז זה נצבע לאדום, ואז... לאוכמניות, אז הוא נצבע בכחול, ומה שאני אוהבת זה שממש רואים את התהליך של הצביעה, וזה נורא יפה בעיניי. גם לילדים זה יפה לראות. ואני מפרקת, הנה הנעל הראשונה, הנעל השנייה. אחר כך, בתוך הרימה ענקית של בוץ. ואז הוא דרך בתוך שלולית של מים. וכל החומים נשטפו. וכל הכחולים נשטפו. וכל האדומים נשטפו. ולאיזה צבע חזרו שוב להיות נעליו של שאול. אז זה ההמחשה הזאת שאני מאוד אוהבת אותה, כי היא מאוד יפה וויזואלית, ואני אוהבת דברים שהם מעניינים. ועוד דבר שאפשר לעשות, ששוב, זה הרעיונות שעולים לי בתוך הגן, ואם תסתכלו על הקובץ, ממש כתבתי לכם בקובץ, יעלו לכם עוד רעיונות בגן. תכתבו אותם ותשמרו. אז שימו לב לרעיון הבא. בגלל שעבדתי על תחושות, אז אני לוקחת כזה ומזמינה ילד, ולפני זה אני אומרת לו, תראה, זה ככה מרגיש התותים, וככה מרגישים האוכמניות. עכשיו אני שמה לך כיסוי עיניים, ונראה אם תנחש, זה תותים או אוכמניות. אני בטוחה שזה יעבוד מעולה יותר בגנים עירוניים, כלומר 3-6, בגנים של הקטנטנים הם לא יודעים תמיד להגיד לי, לפעמים אומרים אדום, כחול, הם מציצים, אבל עדיין אני נותנת להם את התחושה הזאת של כיסוי עיניים. זהו, זה הדברים שעשיתי. אם אתם רק רואים את הסרטון ולא קיבלתם את הקובץ, כדאי לכם לקרוא את הקובץ, כי שם יש עוד רעיונות ועוד הצעות ועוד איך לסדר את כל התיאטרון סיפור. אני מצרפת למטה או בצד או ימינה או שמאלה, אין לי מושג, לינק, ואתם יכולים להירשם ולקחת את הקובץ. זה מאוד מפורט ומסודר, כולל הטקסט. אז מקווה שלמדתם הרבה מאיך לקחתי ספר ילדים, שאול החתול צועד בנעליים לבנות, ואיך אני מעבירה אותו לגנים. ביי!